אנחנו קיבלנו דיווח על שריפה ברכסים, שריפה שבאזור הרב עובדיה יוסף, סמוך לבתי ספר. השריפה בחסות הרוח ובחסות הטופוגרפיה טיפסה מהר לכיוון בתי הספר. ריכוז מעמד שלנו, כוחות גדולים של תחנת חיפה ותחנת קריות, בלמו את התקדמות השריפה לכיוון בית הספר. כרגע אנחנו הכלנו את השריפה, אנחנו עדיין יש לנו עוד מספר רב של פעולות על מנת לקבות את השריפה בצורה מוחלטת, אבל אנחנו כאן והשריפה היא די בשליטה. השריפה הזאת מצטרפת למספר שריפות שמלוות אותנו מאז ל"ג בעומר באזור רכסים. אנחנו במאמץ יחד עם המשטרה ויחד עם הרשות במטרה למגר את התופעה הזאת ולמנוע נזק לסביבה.